החוצה. אמא, אמא, את מתוקה. אמא, אמא, תני נשיקה. לא נשארו חרוזים טובים, חוץ מברני אותך אוהבים. אוי, לא, הוא עוד פעם מסתבך בחבל. מצטער ילדים. אוף, כנראה שזנב של דינוזאורים בחבל קפיצה לא הולכים ביחד. פשוט נסחפתי כל כך כששמעתי אתכם שרים על משפחה שרציתי גם להצטרף לכיף. זה משחק ממש גדול, ברני. קרן, למה את לא מצטרפת אלינו? כי אני לא מכירה את המילים של הבית על האמא. וחוץ מזה, דנה וניר כבר דקלמו אותם. פעם הבאה, פשוט תצטרפי בכל בית שאת מכירה. נכון! את אפילו יכולה להמציא מילים משלך. זה ממש מדליק. מוצא לכתוב אפילו על הדובי שלי, הוא כמו אח בשבילי. בוודאי, כמה שיותר יותר בתים בשיר על המשפחה, יותר טוב. נכון. זה הנושא של ההצגה. מה? הצגה? אתם מכינים הצגה? כן, בשבוע הבא יש ערב משפחות בבית הספר. ערב משפחות? כן, המשפחות של כולם יבואו. נעשה הופעות ונשיר שירים מדליקים ונראה להם את העבודות שהכנו בשבילם, כדי שידעו עד כמה שאנחנו אוהבים אותם. אתם יודעים מה? מה? בואו נראה לברני את הדברים שאנחנו מתכננים. רעיון מצוין, דנה. יאללה! קדימה! נו כבר ברני, בוא תראה את הציורים שציירנו. בסדר. הנה המשפחה שלי, ברני. איפה? יואו, דנה, את ציירת את כולם ממש יפה. תודה. עכשיו אני רוצה לצייר גם אותך. אותי? אבל אני לא קרובת משפחה שלך. אז מה? את כמו אחות בשבילי. עכשיו תסתכלו על המשפחה שלי. ציירתי את ההורים שלי ממש מגניבים. ניר, זה ממש נהדר. ניר, אתה מצייר בכלל לא רע. תודה. קרן, איפה הציור שלך? עדיין לא ציירתי אותו. של המשפחות יש המון אנשים, דובי. להם יש משפחות אמיתיות עם אמא ואבא ואחים ואחיות, אבל לנו יש רק את אמא וסבתא. עכשיו אני אשאיר לך שיר ארז ואתה תנמנם לך. שן שן כבר דובי די אף מילה, אמא מבטיחה לקנות זמיר נפלא, ואם הזמיר לא ישיר עכשיו, אמא תקנה לך שעון זהב, ואם הזהב יהפוך לפח, אמא תקרא לך סיפור נשכח. הנה בובבון! איפה הסמיכי שלי? איפה הסמיכי שלי? אוף. בובבון? קרן לקחה לי את הסמיכי שלי. אני רוצה את הסמיכי שלי. אני רוצה אותה. בובבון, אני יודע שאת הכי אוהבת את הסמיכי שלך. נכון. בואי נמצא סמיכה אחרת בשביל דובי. בסדר. אולי תעזרי לקרן לשיר שיר ארס לדובי? בסדר. בואי נשיר את שכב לישון דובי. רעיון מצוין, בובבון. גם דובי אוהב את השיר הזה. כשרוח תנשום
קרן. זה היה ממש חמוד איך שהשכבת את דובי לישון. גם אני. אני נורא אוהבת כשאמא שלי משכיבה אותי לישון ומספרת לי סיפור. גם אני. כן? ומה עוד אתם עושים עם המשפחה שלכם? כל יום שבת אנחנו מכינים ארוחת בוקר ביחד. כל יום שבת. יופי, עירה. ניר, מה אתם עושים? לפעמים אנחנו יושבים ביחד ואמא ואבא קוראים לנו סיפורים בקול רם. טוב! ומה אתם עושים בבית כדי לעזור למשפחה שלכם? אני מנקה את החדר שלי ומנגבת את האבק מהרהיטים, ואחותי מקפלת את הכביסה. גם אני מקפלת את הכביסה. טוב מאוד! ולאן אתם יוצאים עם המשפחה שלכם? לפעמים אנחנו הולכים לספורטק. איזה כיפי פובי! אתי, לאן אתם הולכים? אני אוהבת לבקר בבית של סבא שלי. הוא לוקח אותנו לפיקניקים. ברני, כן. אני אוהב לנסוע עם המשפחה שלי לאן? לכל מקום שהוא. כל מקום שהוא? ניר, למה אתה מתכוון? אני אוהב לנסוע במכונית לכל מקום שהוא. יש לי רעיון. למה שלא תראו לנו איך? בסדר, בוא נעשה מכונית מהכיסאות האלו. אוהב להיות במכונית, עם אמא יש תמיד תוכנית. רואה כל שלט בלי לצאת, ולומד את האלף בית. כיף במכונית, כיף במכונית, איזה כיף במכונית. אוהב להיות במכונית, של אבא מאחורנית. יושב מבסוט כמו בחלום, עושה לנהגים שלום. כיף במכונית, כיף במכונית, איזה כיף במכונית. אוהבת את המכונית של סבא כי היא שיגעונית. טועים בדרך בלי חשש ומגלים מקום חדש. כיף במכונית, כיף במכונית, איזה כיף במכונית. אוהבת את המכונית של סבתא כי היא דמיונית. רואה פרחים, עצים, זפים וכל מיני דברים יפים. כיף במכונית, כיף במכונית, איזה כיף במכונית. זה כיף להיות במכונית של ברני כי היא גאונית. נוסעים לים או לשמיים, משחק הרבה והוא פי 2. כיף במכונית, כיף במכונית, איזה כיף במכונית. אני אוהבת לשיר במכונית. גם אני. אתי, את לא כותב שיר על חברות בשביל ערב משפחות? כן, וזה שיר ממש מדליק. אולי את ודנה תשירו אותו בשביל ברני? כן, כן. כן. אנחנו צריכות עוד להתאמן קצת, נכון דנה? נכון, זה עוד לא מושלם. טוב, אז תתאמנו עד שזה יהיה מושלם. הלא בשביל זה אנחנו כאן היום, להתאמן! אתן יכולות לעשות חזרה על שיר החברות בשבילנו? בבקשה. טוב, בסדר. יש, שיר. אני אוהב שירים חדשים. אנחנו חברות, כל יום אנחנו מדברות, לפעמים פתאום רבות, אך עדיין אוהבות. יש תמיד על מי לסמוך, את הלב אפשר לשפוך. לא עוזבת, עליי חושבת, נתתי לה חיבוק חזק כשהיא הרגישה רע, אך גם הייתי קצת רעה והיא כעסה נורא. יש תמיד על מי לסמוך, את הלב אפשר לשפוך. לא עוזבת, עליי חושבת, יש תמיד על מי לסמוך, את הלב אפשר לשפוך. לא עוזבת,
חושבת, לא עוזבת, עליי חושבת. אתי, את זוכרת איך אנחנו משחקים משקפי סבתא ביחד? כן, כן. את חושבת שאפשר להוסיף את השיר הזה לערב המשפחות? רעיון מצוין. בוא נחפש דברים מהצגה בתוך ארגז התלבשות. בסדר. מה הם עושים? הנה משקפיים, הנה כובע גב, כך שסבתא נחה, היא מניחה אותה. הנה משקפיים, הנה כובע גב. ככה סבא משודד ידיים ואני ירדן. אני אוהבת משקפי סבתא. אוי, תנו לי לנסות. בבקשה, בבקשה. בסדר בובבון, אבל קודם צריך למצוא סבא שידקלם איתך. טוב. בוא נראה. מי זה יכול להיות? גבירותיי ורבותיי, הרשו לי להציג את הסבתא הצעירה ביותר בעולם. הנה משקפיים, הנה כובע גם. כך כשסבתא נחה, היא מניחה עולם. לא בובבון, היא מניחה אותם, לא עולם, אותם. טוב. כך כשסבתא נחה, היא מניחה אותם. הצלחתי. הרשו לי להציג את הסבא הכי סגול בעולם. הנה משקפיים, הנה כובע גם. ככה סבא משלב ידיים ונרדם. תודה רבה. עכשיו אתה ובובבון תהיו קהל. אנחנו רוצים להראות לכם עוד שיר שאנחנו מכינים לערב המשפחות. כן, קוראים לו ביבי במשפחה. כולם נסתדר בשורה וכל אחד ישיר בית אחד. גדול. איפה אמא, איפה אמא, הנה כאן, הנה כאן. מה שלומך הבוקר? טוב, תודה, בסדר. אין לי זמן, אין לי זמן. איפה אבא, איפה אבא, הנה כאן, הנה כאן. מה שלומך הבוקר? טוב, תודה, בסדר. אין לי זמן, אין לי זמן. יש גם אח לי, יש גם אח לי, הנה כאן, הנה כאן. מה שלומך הבוקר? טוב, תודה, בסדר. אין לי זמן, אין לי זמן. גם אחות לי, גם אחות לי, הנה כאן, הנה כאן. מה שלומך הבוקר? טוב, תודה, בסדר. אין לי זמן, אין לי זמן. יש לי משפחה, יש לי משפחה, הנה כאן, הנה כאן. מה שלומכם הבוקר? טוב, תודה, בסדר. אין כבר זמן, אין כבר זמן. זה היה עוד
שיר שהמשפחות שלכם יאהבו מאוד. נכון. קרן, יש לך שיר מיוחד בשביל ערב המשפחות? לא, ברני, בגלל שהמשפחה שלי נורא קטנה. לי יש רק אמא וסבתא ודובי. אוי, קרן, לך יש אמא וסבתא שאוהבות אותך מאוד. זה יופי של משפחה. בואו, יש לי משהו מיוחד להראות לכם. ילדים, המשפחות שלכם ממש יאהבו את ערב המשפחות הזה. נכון. כל מה שהכנתם פשוט משגע. אבל אני חושב ששכחתם כמה בני משפחה חשובים. את מי שכחנו? למה אתה מתכוון? תגלה לנו. מה זאת אומרת? את כל החיות שגרות איתכם. גם החיות הן חלק מהמשפחה. כמובן, איך שכחנו? הנה אחד מהספרים הכי אהובים עליי. ספר על חיות במשפחה. יופי, ברני, אתה מוכן לקרוא לנו אותו? בבקשה. בסדר. אתי, תחזיקי בבקשה את הספר, ואני אדקלם את השירים. בסדר. המשפחה שלכם מורכבת מאמא ואבא ואח ואחות, וזאת ברכה. אבל גם לחיות יש מקום חשוב, כי גם הן כמו חלק מהמשפחה. כשאתם זקוקים לחבר שיאהב, אתם יודעים שתמיד אפשר לסמוך על בוני הכלבלב. ואתם יודעים שאין זמר יותר נחמד מציפור שיושבת על כף היד. את איציק הצב שום דבר לא מדאיג, גם כשאת אורנה הארנבת הוא לא משיג. תביטו בדג ותראו איך שוחים, אולי מכם הוא ילמד איך הולכים. כן, כן, אתם אוהבים את החיות, וזאת ההוכחה שגם הם בעצם חלק מהמשפחה. ברני, אתה צודק, חיות הם באמת חלק מהמשפחה שלי. במיוחד דינוזאורים. נכון, במיוחד. משפחה היא אנשים ומשפחה היא אהבה, זוהי משפחתי. ישנם גדולים ויש קטנים וגם יש בינוניים, אח שלי הכי הכי, כן שלי הכי הכי. כולם ביחד! יש לי חבר שגר עם אביו ואמו, עם אחיו וגם עם אחותו, ויש חתול וכלבלב ואפילו צב, ואני אוהב אותו. משפחה היא אנשים ומשפחה היא אהבה, זוהי משפחתי. ישנם גדולים ויש קטנים וגם יש בינוניים, אח שלי הכי הכי, כן שלי הכי הכי. אוי, אתם כולכם משפחה שלי, ואתם באמת הכי הכי. יש ילדה שגרה רק עם אמא, אביה גר רחוק, ולמרות שהיא נפגשת עם כל אחד לחוד, עם שניהם נעים לצחוק. משפחה היא אנשים ומשפחה היא אהבה, זוהי משפחתי. ישנם גדולים ויש קטנים וגם יש בינוניים, אח שלי הכי הכי, כן שלי הכי הכי. נכון מאוד, תמיד תזכרו שההורים שלכם אוהבים אתכם מאוד. אני מכיר אחד שרק עבר לכאן מקריית אתא, ומי שבראש המשפחה שלו עומדת התפלאו, אבל זאת סבתא. משפחה היא אנשים ומשפחה היא אהבה, זוהי משפחתי. יש שם גדולים ויש קטנים וגם יש בינוניים, אח שלי הכי הכי, כן שלי הכי הכי. תחזיקו ידיים בשביל הצילום המשפחתי. להתראות. ברני, אני ודובי מרגישים שאתה ובובובון גם אותם חלק מהמשפחה שלנו. או, קרן, זה עושה אותי ממש מאושר. קרן, גם אני מאושרת. נכון מאוד.
אנחנו אוהבים אותך, וזה מה שהופך משפחות למשהו מיוחד. בשבילי, בשבילך, כן אנחנו משפחה, נשיקה, חיבוק וללכת יד ביד, זה את זה נאהב לעד. ברני, אני אוהבת אותך. בשבילי, בשבילך, יש חבר אז יש שמחה, יד ביד ביד, אף אחד כאן לא לבד, זה את זה נאהב לעד. ברני, אני אוהבת אותך, וגם אותך בובובון. קרן, גם אנחנו אוהבים אותך. אני לסבתא, באה לקחת אותי. ביי ברני, ביי בובובון. אז מה היה לנו היום? שלום! שלום לחברים שבאו לקייף. נכון שהיה כיף לעזור לחברים שלנו להתכונן לערב המשפחות שלהם? למה שאתם לא תכינו משהו מיוחד בשביל המשפחה שלכם? יש משפחות גדולות ויש משפחות קטנות. מה שבאמת חשוב זה שיש אהבה. ותזכרו, גם אני אוהב אתכם. להתראות! שלום, להתראות!